באתם לצלם אותי. לספר על עצמי. טוב. אני הייתי כאן כבר מההתחלה. אז עבדתי בתור חצרן, אבל מהר מאוד הקמתי את עדר הבקר ומאז התעסקתי בעיקר בו. אני זוכר את כל שטחי המראה, מהשלוליה הגדולה. השלולית הגדולה. השלוליה הגדולה, ליד חובי זה, ועד הגבעת הממשלתי. הגבעה הממשלתית? הגבעת הממשלתי, אל תתקן אותי. גבעת ממשלתי. כך הוחלט בוועדת המקצועי. הוועדה המקצועית? מה אמרת? לא משנה. יפה. איזה בקר היה לנו. איזה בקר, אני זוכר אותו. כזה טוב. הבקר הכי טוב בארץ. אבל מה? אם היה נכנס איזה רועה אחד ערבי למראה שלנו, אוח, מה שאני הייתי עושה לו. עוד פעם אתה פה. כשסיימתי לרכז את הבקר, עברתי להדריך מגדלי בקר בטיפוח עדרים. טוב, תשמע פושטה קטן. אתה יושב פה ומבזבז את הזמן שלי, יש לי עוד הרבה עבודה. רגע, איך קוראים לך? איך קוראים לי? זה תפקידי לדעת. ותפקידכם, ילדים חמודים, לנחש. גבעה ממשלתית יוטפו יומת. נו.